הולכת איתך, ריקוד שלי, אנדרי שור ומרינה חלטמן, אנחנו מתחילים על קו מעגל עם רגל ימין. ימין ושמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, מטרים ו... סיכול לימין, מחייה, פעם נוספת. ימין ושמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, מטרים ו... סיכול ומחייה, מחייה. חלק שני, פא דה בואה, על קו מעגל, פא דה בואה. חצי פריה, ימין ושמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב, משקל, משקל, פעם, שנייה, חצי פריה, ימין ושמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב, משקל, משקל. חלק שלישי, ריבוע עם ארבע צעדים, ריבוע, שתיים, שלוש, ארבע, למשוך, ימין, סלסה ימין, סלסה שמאל, חצי סיבוב, תח לסגור, אותו דבר החוצה, החל וריבוע, שתיים, שלוש, ימין, למשוך, וסלסה, סלסה, חצי ותח וסגור, חלק רביעי ואחרון, שב ימין, שב ותימני, שב ותימני, כפיפה, צ'ה צ'ה, כפיפה, פנים החוצה, אותו דבר החוצה, שמאלה, וכפיפה, צ'ה צ'ה, כפיפה, מההתחלה, זה כל הריקוד, הולכת איתך.